תשעים ושמונה. שלום, אני בית. מה עשה האיש הזה? שאל. הוא שאל. ומה עשה האיש הזה? ענה. הוא ענה. הוא שאל והוא ענה. מה שמך? ראובן שמי. הוא שאל. שאל. והוא ענה. ענה. אחי, מה אכלת? חלב ודבש אכלתי. הוא שאל למור, מה אכלת? והוא ענה למור, חלב ודבש אכלתי. הוא שאל, והוא ענה. שכב, וישכב, ישכב. גדל, ויגדל, יגדל. שאל, וישאל, ישאל. עשה, ויעש, יעשה. עלה, ויעל, יעלה. ענה, ויען, יענה, יענה. וישאל האיש למור, אנה נלך? ויען אחיו, ויאמר, לא ידעתי. ותשאל הנערה למור, תן לי כסף. תן לי, תן לי, תן לי. ויען הנער למור, לא, לא אתן לך. ויהי בבוקר, ותשאל בית למור, אברהם, מה תעשה היום? ויען למור, אלך אל השדה, אקרא באוזני נעמי, אתן לצדקיהו זרע. טוב. וישאל אברהם למור, ואת, מה תעשי היום? ותען בית, ותאמר, אעשה לחם, אעבוד בבית, אשא את נעמי, אשק לך. אברהם, מה אתה עושה? אעלה הגגה. ואחרי כן, אשוב אלייך. שבתי. מה ראית מעל הגג? בתים והרים ועצים ראיתי. נעלה גם אנחנו, אני ונעמי. לא, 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 לא תעלה נעמי כי תיפול. ואשאל את אברהם למור, מה תעשה? ויען למור, אעלה הגגה. ויעל, וישוב,
ואשאל למור, מה ראית מעל הגג? ויען ויומר, בתים ועצים והרים ראיתי. ואומר בליבי, אראה גם אני את הדברים האלה. ואומר, נעלה גם אנחנו, אני ונעמי. ויען אברהם ויאמר, לא, לא תעלה נעמי, כי תיפול. ויקח את נעמי מאיתי. ולא עלינו על הגג, ולא ראיתי את הדברים אשר ראה אברהם. ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל ביהוה לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני? מי יעלה לנו אל הכנעני? ויאמר יהוה, יהודה יעלה. הנה נתתי את הארץ בידו. ויעל יהודה, ויתן יהוה את הכנעני והפריזי בידם. ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל ביהוה לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני? ויאמר יהוה, יהודה יעלה. הנה נתתי את הארץ בידו. ויעל יהודה, ויתן יהוה את הכנעני והפריזי בידם. בני ישראל שאלו להם מלך. ויהי בימים ההם, ומלך אין בישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל שמואל, וישאלו מלך לאמור, שימה לנו מלך ככל הגויים. שימה כמו שים, שימה. שימה לנו מלך ככל הגויים. וירע הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו, תנה לנו מלך. תנה כמו תן. שימה כמו שים. תנה כמו תן. תן לנו מלך. תנה לנו מלך. וישאל ביהוה לאמור, מה אעשה לעם הזה? ויען יהוה לאמור, שמע בקול העם, לכל אשר יאמרו אליך. הגד להם, מה יעשה המלך אשר ימלוך עליהם? ויאמר שמואל את כל דברי יהוה אל העם, השואלים מאיתו מלך. ויגד להם את אשר יעשה המלך, ואת אשר ייקח את בניהם ואת בנותיהם. ויענו העם ויאמרו, לא כי אם מלך יהיה עלינו. נהיה גם אנחנו ככל הגויים. ומלכנו יצא לפנינו למלחמה. וימשח שמואל את שאול למלך, כי שאל העם מלך. וימלוך שאול על ישראל.
שלמה שאל חוכמה. וילך המלך שלמה גבעונה, אל גבעון. גבעון, עיר, בארץ בנימין. ירושלים, גבעון, גבעון. וילך המלך שלמה גבעונה. ויזבח זבח גדול על המזבח ההוא. ויהי בלילה ויאמר אלוהים אל שלמה, שאל מה אתן לך? שאל מה אתן לך? לך ולא לך, כי בסוף הפסוק הדבר, מה אתן לך? שאל מה אתן לך? ויאמר שלמה, טוב עשית עם עבדך דוד אבי, ותיתן לו בן, יושב על כסאו, כיום הזה. ואנוכי נער קטון, ועבדך בתוך עמך, עם רב. ועתה תן לעבדך לב שומע וחוכמה. תן לעבדך לב שומע וחוכמה. וייטב הדבר בעיני אדוני, כי שאל שלמה את הדבר הזה. וייטב? מה זה וייטב? וירע, היה רע, רע הדבר. וייטב, היה טוב, טוב הדבר. וירע, וייטב, טוב הדבר אשר שאל שלמה בעיני אדוני. וייטב הדבר בעיני אדוני. וייטב הדבר בעיני אדוני, כי שאל שלמה את הדבר הזה. ויאמר אלוהים אליו, כי שאלת את הדבר הזה, ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך כסף וזהב לרוב, לרוב, כסף רב, זהב רב, כסף וזהב לרוב. ויאמר אלוהים אליו, כי שאלת את הדבר הזה, ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך כסף וזהב לרוב, ושאלת לך חוכמה. הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. מה זה כמוך? כמוך? כמו אתה, כמוך. כמוך. כמו אני, כמוני. כמוני. כמו ואתה כמוך, כמוך. הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. אין מלך חכם כמו שלמה. אמר אלוהים, לא היה איש כמוך לפניך,
ואחריך לא יקום איש כמוך. לא היה כמוך לפניך, ולא יקום כמוך אחריך. הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. וגם אשר לא שאלת, נתתי לך, אשר לא היה כמוך איש במלאכים כל ימיך. וגם אשר לא שאלת, נתתי לך, אשר לא היה כמוך איש במלאכים כל ימיך. ויהי בבוקר, ויקום שלמה, וישוב ירושלימה. ויעמוד לפני ארון ברית אדוני, ויזבח לו. ויתן אלוהים חכמה לשלמה. ויהי שלמה חכם מכל האדם. ויהי שמו וכל הגויים סביב. ויהי שמו וכל הגויים סביב. ויבואו מכל העמים מאת כל מלכי הארץ אשר שמעו את חכמתו. ויהי שמו וכל הגויים סביב, ויבואו מכל העמים, מאת כל מלכי הארץ, אשר שמעו את חכמתו. שאלות. אברהם, מה שאל שלמה? מה שאל? זהב. לא, זהב לא שאל. ימים רבים? לא, ימים רבים לא שאל. אברהם, אתה ידעת מה שאל שלמה. אני ידעתי כי אתה ידעת מה שאל שלמה. חוכמה. טוב, חוכמה שאל. אתה ידעת. חוכמה ולב שומע. לב שומע. הנתן לו אלוהים את אשר שאל? נתן לו. נתן לו חוכמה גדולה. ויהי חכם מכל האדם. ויהי שמו וכל הגויים סביב, ויבואו אליו מכל מלכי הארץ. שלום.